איזה כיף, בית זונות חדש, ושמור לי כל הזמן זונה, וגם איריס כל הזמן שם, וגם אפשר לאכול רימון עם רימון זה רק יום טיפוסי בבית זונות החדש. אוי, 2 שקל, בתחת, אוי, 2 שקל. רימונדה, אני רוצה דודה רימונדה. איזה כיף בבית זונות החדש, שמור לי כל הזמן זונה, ואיריס כל הזמן שם. ואיפה רימונדה? מה מתוק? מה? יש בית זונות חדש, אני רוצה ללכת. באמת? כן, זה עולה רק 2 שקל, אני יכול? כן, חמודי, קח. תודה. איך הוא לא כמו ליאו? איזה נעים בזה, חבל של הבן שלי. איזה כיף, בית זונות חדש. עכשיו אני איך לקרוא לו כן, חברי הטוב המוגבל. מעתק. כן, יש בית זונות חדש בו.